Bu sözü demek istiyorum ki bir de bizim mukaddes kitapta böyle bir şey yazılıptı ki bir insan öldüren bütün dünyanı öldürür. Bir insanı hilas eden bütün dünyanı hilas edir. Hamımız biliriz ki 613 insanı ona göre öldürürler ki etnik Azerbaycan oldu. Yalnız buna göre. Itkanasnayom kide liskor eta tragedya Xocalı. Xocalı irkatan Nimidinat Azerbaycan. Oto layla Argu 613 אנשים מטעם אזרחים, מטעם אלים, 63 ילדים קטנים, 106 נשים ו70 מבוגרים. בליל אחד הרגו בגלל כי הם סך הכל אזרים. אני יהודי ואני עברתי אותו גופה, אני הייתי אותו זמן, אני הייתי חי באזרבייג'ן, אני כמו אזרח אזרבייג'ן של פעם, אני זוכר את טרגדיה הזאת. ואני רוצה להגיד, עם ישראל עבר הולוקוסט, עם ישראל עבר ימים הכי קשים, ואנחנו יודעים מה זה הולוקוסט, אנחנו יודעים מה זה להרוג בן אדם, נפש. הרגו 613 נשים בגלל כי הם אזרים. הם אזרבייג'נים. רק בגלל זה הרגו. ואני רוצה כל עולם שומע קול שלנו. וכל עולם צריך לשמוע. וכל עולם יודע. אנחנו יהודים ביד עם האזרבייג'נים ואנחנו רוצים כי יהיה צדק חוג'לה. ואנחנו רוצים פה לקרוא לכולכם, ביחד אנחנו, להגיד ביחד, צדק לחוג'לה. צדק חוג'לה. צדק לחוג'לה. צדק לחוג'לה. Çedek le Xocalı. Çedek le Xocalı. Xocalı'nı bu vəhşiliği bütün dünya tanımalıdır. Ve bir daha ben üzr istəyirəm bu tribunadan istifadə edib bir balaca çıxıram kenara. Buradan bu tribunadan Azerbaycan'a kardeş halkı olan Türk halkına da bu yakınlarda baş veren depremle başsağlığı vermek istiyorum. Ve bildirmek istiyorum ki bütün orada rahmet edenlerin hamısını biz de hatırlayırız. Bir daha Xocalı'ya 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 İtkanasnayom kide liskor eta tragedya Xocalı. Xocalı irkatan Nimidinat Azerbaycan. Oto layla Argu 613 אנשים מטעם אזרחים, מטעם אלים, 63 ילדים קטנים, 106 נשים ו70 מבוגרים. בליל אחד הרגו בגלל כי הם סך הכל אזרים. אני יהודי ואני עברתי אותו גופה, אני הייתי אותו זמן, אני הייתי חי באזרבייג'ן, אני כמו אזרח אזרבייג'ן של פעם, אני זוכר את טרגדיה הזאת. ואני רוצה להגיד, עם ישראל עבר הולוקוסט, עם ישראל עבר ימים הכי קשים, ואנחנו יודעים מה זה הולוקוסט, אנחנו יודעים מה זה להרוג בן אדם, נפש. הרגו 613 נשים בגלל כי הם אזרים. הם אזרבייג'נים. רק בגלל זה הרגו. ואני רוצה כל עולם שומע קול שלנו.